הוא לא היה אמור לשרוד, והשאלה האמיתית היא איך לעזאזל הוא שרד 9 ימים שלמים בג'ונגלים הקשוחים, בלי אוכל ובלי מים. איך הוא עשה את זה? חברים וחברות, וואו, אתם לא מאמינים מה הולך להיות לנו היום? היום אנחנו בסרטון הידעת המיוחד עם שני סיפורים שונים, שני סיפורים שפוססו לכם את המוח. סיפורים על ג'ונגלים צפופים, סכנות, הישרדות ואפילו קופים, וכן חברים, מה לעזאזל... קופים קשורים לסיפור שלנו? שאלה טובה. בואו נתחיל בסיפור הראשון שלנו להיום, הילדה שניצלה על ידי קופים. באמצע הג'ונגלים המסתוריים, הולך להיות מדהים, הולך להיות מגניב. בואו נתחיל. מרינה צ'אפמן הייתה רק בת 5 בלבד כשהיא נחטפה מהכפר שלה יחד עם ילדים רבים אי שם בקולומביה הרחוקה בדרום אמריקה. בלי שהיא בכלל הבינה מה קורה, היא מצאה את עצמה מובלת בטנדר למקום לא ידוע, ולאחר מכן תלויה על כתפו של אדם אי שם בג'ונגלים של קולומביה הרחוקה. ולבית החברים וחברות קרה נס, ואיכשהו כנראה משהו הסיח את דעתם של החוטפים או שמשהו השתבש להם בתוכנית. משהו תפס אותם בהפתעה, כי לפי הסיפורים שלה אחד מהם התחיל לצרוח והם עזבו מהר את המקום, ותוך כדי שהם בורחים מהמקום, מרינה החמודה שלנו נפלה לרצפה ונשארה שם, לבד לגמרי, בג'ונגלים, ביערות הגשם של דרום אמריקה. לבד לגמרי בג'ונגלים כשהיא בת 5 בלבד, באזור בלי אנשים בכלל. לא כזה כיף, לא כזה נחמד. אז איך לעזאזל מרינה שרדה? חברים וחברות, גם לבן אדם מבוגר לגמרי, ואפילו בן אדם שיודע להתנהל בג'ונגלים, יהיה לו מאוד מאוד קשה לשרוד בג'ונגל כשהוא לגמרי לבדו, באמצע שהוא מקום, בלי שהוא יודע את הדרך. אז איך ילדה בת 5 שרדה, במשך 5 שנים בג'ונגלים הקשוחים של דרום אמריקה ביערות הגשם? שאלה טובה. ישקה שרדה 5 שנים. עד שהיא בת 10 ביערות הגשם בלי בן אדם אחר, בלי לדעת איך להסתדר לבד. כשהיא עייפה ותשושה לגמרי ביערות הגשם, היא נרדמה, כי מה יש לה כבר לעשות? היא תקועה בג'ונגלים, מה כבר יש לעשות? להירדם. וכשהיא קמה, היא הייתה מוקפת בקופים כמו בסרט. היא ישבה מפוחדת בזמן שהקופים הסקרנים התקרבו אליה וניסו להבין מה היא רוצה. בטח הקופים הסתכלו עליה וחשבו לעצמם, מה לעזאזל ילדה בת 5 עושה פה באמצע הג'ונגל? שסקר לא יגיע ויאכל אותה. לא, רגע, סקר זה ממלך האריות. רגע, שנייה. איך קראו לנמר ממוגלי? שירחן? שירחן. ששירחן לא יבוא ויוכל אותה פתאום. בכל מקרה, הקופים בסופו של דבר עזבו אותה לנפשה. את יודעת, לא נדאג לך, מה אנחנו הבייביסיטר שלך. והיא נשארה לבד לגמרי בג'ונגל. היא ניסתה לאכול פירות שהיא מצאה, כי זה היה הדבר היחידי שאפשר לאכול. אבל זה לא נגמר כל כך טוב, ומהר מאוד היא חטפה כאבי בטן קשים והתקפלה על הרצפה. היא לא הייתה שורדת, אתם מבינים את זה? איזה סיכויים כבר יש לילדה שלא יודעת איך להסתדר לבד בג'ונגלים, בלי מים ואוכל? הסיפור שלנו נשמע כאילו מתקרב לסופה של מרינה התמימה שמצאה את עצמה בג'ונגלים האכזריים. אבל לפתע, ביום אחד כל הסיפור השתנה, חברים וחברות, כשלפתע קוף זקן, שמעתם אותי נכון, קוף זקן שהיא קרא לו לאחר מכן סבא, הגיע אליה והוביל אותה למקור המים הקרוב. הוא אשכרה הראה לה איפה יש מים כדי שהיא תוכל לשתות. זו הייתה ההתחלה של החברות של מרינה עם הקופים, ולאחר מכן ובמשך 5 שנים הבאות היא אומצה על ידי הקופים וחיה איתם במשך 5 שנים שלמות. היא למדה איך לשרוד בג'ונגל האכזרי בכך שהיא חיה שנים עם הקופים, למדה איך הם מתנהגים וחיכתה אותם, היא למדה איך לטפס על עצים, איך לנקות את עצמה, ואיך לדעת איזה פרי וצמחים טובים לאכילה ואיזה לא. היא טיפסה איתם, חיה איתם ותקשרה איתם. כל החיים שלה הפכו להיות בעצם בג'ונגלים ביחד עם הקופים, ממש כמו מוגלי. רגע, מוגלי היה עם קופים בכלל? מה היה הסיפור של מוגלי? שכחתי. בכל מקרה, אם חשבתם שהחברים שלכם מתנהגים כמו קופים, החברים של מרינה בטוח התנהגו כמו קופים, כי הם היו ליטרלי קופים. ובסופו של דבר, כשמרינה הייתה כבר בת 10, אחרי שהיא חיה 5 שנים שלמות עם הקופים בג'ונגלים, למעלה מ5 שנים ללא מגע אנושי, תחשבו על זה ככה, היא נתקלה בפעם הראשונה בבני אדם. בקבוצה של צעדים שהלכו בג'ונגל, ומרינה ניסתה לתקשר איתם, אבל תנחשו מה, חברים וחברות, אחרי 5 שנים שהיא מתקשרת רק עם קופים, היא לא יודעה איך לדבר עם בני האדם. היא שכחה את השפה שהיא למדה בבית. הצעדים לקחו אותה ומכרו אותה למשפחות פשע בקולומביה. עד שבסופו של דבר, ולמרבה המזל, חברים, יש סוף טוב לסיפור, כי משפחה נמצא אותה, ולאחר שגדלה הם הצליחו לשלוח אותה לחיים טובים יותר וללמוד באוניברסיטה באנגליה. שם היא התחילה חיים חדשים לגמרי, וזה בטח היה כל כך קשה. תחשבו על זה, תחשבו שהייתם גדלים אשכרה, כל מה שאתם זוכרים, כל מה שאתם מכירים, גדלתם עם קופים. פתאום היא הייתה חייבת לתקשר עם בני האדם בשפות שהיא לא מכירה, בדרך שהיא לא מכירה. תחשבו, כולם יושבים להם באוניברסיטה בלונדון, רושמים להם דברים, מקשיבים לפרופסור, רק היא רגילה לחיות עם הקופים, יושבת לה באוניברסיטה, מתחילה לקפוץ באמצע השיעור, לצרוח, לאכול בננות. בעייתי, אבל סתם, בלי בליחות, זה באמת היה סיפור מטורף. וזה משמח אותי שהיא אשר הצליחה לשרוד את הג'ונגלים, ולהגיד את האמת, זה לא נשמע כאילו הייתה באמת שורדת בלי העזרה של הקופים. בסופו של דבר, היא כתבה ספר בשם הילדה ללא השם, ובו היא סיפרה את הסיפור המטורף שלה. מה אומרים חברים וחברות, האם היא הייתה יכולה לשרוד בלי הקופים? שאלה טובה, לא נראה לי. שילדה בת 5 תשרוד במשך 5 שנים שלמות בג'ונגלים, בלי עזרה של אף אחד. כנראה שהקופים אשכרה הצילו לילדה הזאת את החיים ואימצו אותה, זה מטורף לגמרי.
כמה הקופים חכמים, כמה הם חיה מדהימה, וכמה הם אשכרה עזרו לה לשרוד. אז אם חשבתם שלדבר רק על סיפור אחד היום טעיתם בגדול, כי הנה סיפור שני מטורף לא פחות. אנחנו חוזרים לדרום אמריקה. הכל קורה בדרום אמריקה משום מה, ואנחנו הפעם בבוליביה. גם שם חברים יש יערות גשם מטורפים וג'ונגלים שאם אתם הולכים שם לאיבוד, תאמינו לי, יהיה לכם מאוד מאוד קשה למצוא את הדרך חזרה. המקומיים שם אומרים כי הג'ונגל יכול לבלוע אותך בשנייה, ואם אתה מתקדם רחוק מדי, אתה לא תמצא את הדרך שלך חזרה. וזה בדיוק מה שקרה. הסיפור מתחיל בפארק הלאומי מדידי, פארק לאומי חשוב ומוגן על ידי קולומביה, ויש שם מיליון ואחת תיירים שונים בכל שנה. ועוד דבר מגניב שיש בפארק, יש הרבה מאוד קופים, הרבה מאוד קופים, ותזכרו את זה טוב טוב כי זה יהיה חשוב במשך הסיפור. עכשיו, למרות שיש סכנות רבות ביערות הגשם מהעלמויות בתוך הפארק כמקרה נדיר ביותר, ובמשך יותר מ-15 שנה אף בן אדם לא נעלם בתוך הפארק, אבל הכל השתנה ביום אחד בתחילת 2017. בפארק הלאומי מדידי, שומרי הפארק קיבלו הודעות ראשונות על אדם שנעדר בתחומי הפארק. בחור מצ'ילה עם שם מוזר בשם מייקול קורוסאו אקונה. מייקול קורוסאו אקונה, פור פאבור, שנעלם באופן מסתורי בתחומי הפארק בג'ונגלים הצפופים. עכשיו, חשוב שתבינו משהו אחד קטן ודי קריטי, הג'ונגלים בבוליביה הם לא כמו פארק הירקון, אוקיי? הם ענקיים, והפארק הזה מסתרע על שטח של כמעט 20,000 קילומטרים מרובעים. מהפסגות מחוסות השלג והקרח של הרי האינדים הגבוהים, ועד ליערות הגשם המסוכנים. עד ראייה, מרקי מייקול נראה לאחרונה יושב על המדרגות מחוץ לבקתה שלו באזור 8:30 בערב. מייקול יצא לסיור ביערות הגשם ביחד עם סוכנות מקומית, אבל באופן מאוד מסתורי הוא נעלם לגמרי מהאזור שלהם, נעלם כאילו בלה אותו האדמה. פשוט עזב את המקום, נבלע מתחת לאדמה ונעלם אי שם ברחבי הג'ונגלים הגדולים. עכשיו, באמת חשוב שתבינו, לא מדובר פה באזורים מלאי אנשים ובתוכם כמה יערות קטנים. ההפך, יש קילומטרים על קילומטרים שלמים של יערות, של ג'ונגלים, לא נגועים, בלי שום מבנים, בלי שום בני אדם, בלי שום דבר אנושי. בג'ונגלים יש רק דבר אחד ששולט, וזהו הטבע הפראי. ואם אתה מתרחק יותר מדי מהכפרים של האנשים ונבלע לתוך מעמקי הג'ונגל לבדך וללא מדריך, וואי וואי וואי, אתה בבעיה רצינית. עכשיו, בהתחלה שומרי הפארק היו מבולבלים ואמרו, מה מימו, מי נעלם, לאיפה הוא נעלם, מה קורה פה? הם אמרו כי המקרה הזה הזכיר להם את אחד מסיפורי הישרדות המפורסמים ביותר בהיסטוריה, שקרה בשנת 1981, שבחור נעלם באותם אזורים בבוליביה והצליח לשרוד כ3 שבועות שלמים לבדו ביערות הגשם הקשים. הסיפור הזה התפרסם בכל העולם, ובעקבותו נכתב ספר של הבחור ששרד, ואפילו סרט קולנוע על הסיפור. ומה שהכי מעניין פה, חברים וחברות, הבן אדם שנעלם שם בבוליביה היה ישראלי. שמעתם אותי נכון? הוא היה ישראלי. אשכרה בן אדם שהיה לו את כל הסיפור המטורף הזה שנעלם ושרד 3 שבועות ביערות הגשם בבוליביה, הוא ישראלי בשם יוסי גינסברג. שמעתם אותי נכון? די מטורף. אם בא לכם סרטון הידעתם שלם על הסיפור ההזוי שלו, איך הוא שרד ועל כל המיליון ואחת דברים המגניבים שקרו לו בג'ונגלים, מוזמנים לפנק בלייק. אם אני רואה שיש תמיכה לסרטונים, אם אני רואה שאתם אוהבים אותם, יהיה חלק שני, מוזמנים לפנק בלייק. אם נגיע ל 20,000 לייקים, וואו, זה הרבה לבקש, אבל אני מאמין בכם. יהיה סרטון עליו. בכל מקרה, בואו נחזור לסיפור. כמו הסיפור של יוסי הישראלי, גם העיכול שלנו נעלם אי שם באזור נער טויצ'י. טויצ'י? טויצ'י? איך אומרים? איך מבטאים שמות בבוליביה? אזור שהיה נגיש רק בעזרת סירות, ורחוק קילומטרים מהעיירה הקרובה. והפקחים היו לחוצים והם רצו תשובות, כי זה לא כיף שבן אדם נעלם לך בתחומי הפארק. אז הם יצאו לחיפושים אחרי מייקול. כשהם יוצאים מהעיירה רורנבקה לחיפושים. אחד הפקחים אמר, צפיתי ברורנבוקה לאט לאט מתרחקת מאיתנו כשאנחנו לאט לאט נכנסים עמוק לג'ונגל הצפוף, תוך כדי שסירת העז שלנו מתקדמת דרך הערפל. הכל מרגיש פה כמו סרט אימה. בתכלס זה די מפחיד להיות ביערות הגשם, ואני אומר את זה מניסיון, יש לי טראומה מיערות הגשם. תכלס פעם אחת הייתי לג'יט באזור של ג'ונגלים, אני חושב זה היה בקוסטריקה כשהייתי שם ביערות הגשם, ו... אוקיי, בואו נגיד ככה, אם חשבתם למה לעזאזל קוראים ליערות גשם יערות גשם, יורד שם הרבה מאוד גשם, וכשיורד גשם זה גשם מטורף. אז אני כולי הולך לי ביערות הגשם בקוסטריקה, רואה קופים, רואה סרטנים שפחדתי מהם, בואו לא נדבר על זה. אז אנחנו הלכנו לשם והיה שם כמו אטרקציה לתיירים שהיא בעצם מבוך. תחשבו על זה כמו מבוך מהארי פוטר, ככה זה בערך היה נראה. אז אני ומשפחתי היקרה נכנסים פנימה, אמרנו מה יכול להשתבש, ניכנס למבוך באמצע הג'ונגלים בקוסטריקה, אבל פתאום התחיל גשם, מה זה גשם, אתם לא מבינים. עכשיו זה מטורף, אוקיי, אני רץ פנימה, מתחיל לרדת עליי גשם, אני מאבדת, אני הלכתי לאיבוד בתוך המבוך ונכנסתי לפאניקה, ולא רק זה, פתאום התחיל להחשיך, נהיה חושך ואני בתוך המבוך, רטוב לגמרי, לא רואה איפה אני הולך בג'ונגל, זה מטורף.
מאז יש לי טראומה ממבוכים ויערות גשם. בכל מקרה סטיתי לגמרי מהנושא. הפקחים הצליחו להגיע לאכסניה בלב הג'ונגל של חברת הטיולים המקומית, משם נעלם העיכול. נעלם לגמרי, אשכרה כאילו בלה אותו האדמה. מנהל האכסניה וחברת הטיולים סיפר להם כי העיכול יצא לסיור יחד עם עוד מטיילים שהוא פגש יום לפני. וכי באזור אחר הצהריים הוא חזר למחנה והיה נראה כי הוא מתרגש. מנהל האתר סיפר כי הוא התנהג טיפ-טיפה מוזר, וכי הפרצוף שלו לא היה כרגיל. המנהל המשיך וסיפר כי הוא הזמין את כל המטיילים להשתתף בטקס מקומי לילה פאצ'ממה, כי למה לא? למה לא להתפלל לאלוהי הג'ונגל? עכשיו פה מתחיל קטע מאוד מאוד מעניין, ותקשיבו טוב, אל תפספסו שום חלק. בזמן שכל המטיילים הלכו לטקס, כי זה חוויה ואטרקציה, מייקול משום מה סירב להגיע לטקס, וחזר לבקתה שלו, וזו הייתה הפעם האחרונה שבה הוא נראה. חברים וחברות, לאחר שהוא סירב להגיע לטקס, עברו 5 דקות בלבד, והחמש דקות האלה אשכרה הספיקו, כי לאחר 5 דקות מישהו בא לחפש אותו ומייקול כבר נעלם. נבלה, אי שם בממקי הג'ונגל. השומרים בדקו כל סנטימטר בבקתה ובכל האזור, אבל הוא פשוט נעלם לגמרי. נעלם, נבלה מתחת לפני האדמה. הם התחילו להיכנס לג'ונגל הצפוף, באמצע הלילה, מצועדים בפנסים, והמשיכו לחפש עד הבוקר. אבל שוב פעם, אותו דבר, לא משנה כמה הם חיפשו, מייקול פשוט נעלם. איזה קריפי, חברים, יכול להיות שהמגלודון אכל אותו? לא, האמת שזה לא כל כך מתאים לסיפור שלנו היום. זה לא קשור למעמקי הים בשום צורה. לא, לא, לא. אני אומר לכם, המגלודון איכשהו קשור. הוא חייב להיות קשור. חטף איזה מוטציה מטורפת שגרמה לו להצטובב לו אי שם בג'ונגלים. חטף את מייקול ואכל אותו בחיים. עכשיו תקשיבו טוב, כי פה זה ממש ממש מוזר. גם השומרים האמינו שמייקול נעלם בגלל שהוא לא הסכים להשתתף בטקס לאלה. הם האמינו שהאלה התעצבנה, אלת הג'ונגל המטורפת, והג'ונגל חטף את מייקול המסכן שלנו. הם אמרו כי הוא העליב את האלה אני בחיים לא יודע איך לבטא שמות בבוליביה, ובגלל שהוא העליב אותה והוא לא רצה להשתתף בטקס, הוא נעלם. הם סיפרו כי באזורים האלו בבוליביה, המקומיים ראו את יערות הגשם כמקומות חזקים ומסוכנים, מלאים בכל מיני ישויות, ואם תזלזל באלים ובישויות האלה של הג'ונגל ולא תלך לתקסים, הג'ונגל ינקום, והג'ונגל בהחלט נקם במייקול שלנו, שנעלם. מה אני אגיד לכם, אני אישית לא מאמין בכל האמונות האלה, אבל הנה החלק ההזוי, כי תקשיבו טוב למה שקרה. מה הפקחים עשו? במקום להביא עוד אנשים שיעזרו להם לחפש בכל הג'ונגלים, תקשיבו טוב למה שהם עשו. הם הביאו כל מיני אנשים רוחניים שיודעים איך להתפלל לאלי הג'ונגל, שהגיעו למקום וניסו לעשות כל מיני פולחנים ותקסים בשביל אלי הג'ונגל שיעזרו למייקול. כן, מייקול יושב לו בג'ונגל, מת מרעב, והם מתפללים לאלוהי הג'ונגל הגדולים שיבואו לעזור. מה זה עוזר? תביאו אנשים, תתחילו לחפש. מייקול כולו תקוע שם, עוד שנייה מת מרעב, אומר טוב, לפחות בטח הם דואגים ומנסים למצוא אותי, והם בינתיים אלוהי הג'ונגל. השומרים וכל האנשים הרוחניים האלה האמינו כי הג'ונגל מחביא את מייקול מעיניהם. לאחר מכן המשפחה של מייקול הגיעה, והם כמובן היו עצבניים ולא הבינו למה לא מחפשים אותו כבר, אז הם הגיעו במיוחד מצ'ילה בשביל לעזור בחיפושים. הם יוצאו עם תוכנית לעבור אזור על אזור, בקילומטרים הרבים הקרובים לאכסניה. תחשבו, כמה הוא כבר יכול להתרחק? הם היו צריכים למצוא אותו באיזשהו שלב. למצוא אותו זה החלק הקל, השאלה אם ימצאו אותו חי או מת. זה כבר יותר טריקי. במשך הימים הבאים, הפקחים עם עוד ועוד אנשים שבאו לעזור חיפשו 8 עד 10 שעות כל יום אחרי מייקול. כל יום באזור שונה של יערות הגשם. אבל לא משנה כמה הם חיפשו, וככל שעברו הימים הם חיפשו יותר ולא מצאו שום דבר. נראה כאילו מייקול פשוט נעלם, כאילו הוא התעדה באוויר, משהו באמת מוזר, ולאט לאט הם איבדו תקווה. ככל שהזמן עבר, השומרים התחילו להתעייף, המשפחה נכנסה יותר ויותר ללחץ, וזה היה נראה כאילו הם בחיים לא ימצאו את מייקול. אחד הפקחים אמר, במשך עשרות שנים אף פעם לא היה לנו משהו כזה. מאז מייקול לעולם לא נראה שנית, הוא נעלם, לתמיד. סתם, יש סוף טוב לכל הסיפור בעזרת קופים! מי היה מאמין? הקופים מקים שנית ועוזרים לאנשים מוזרים שנאבדו בג'ונגל לא למות מרעב. לאחר 6 ימי חיפושים הגיע הזמן. בבוקר אחרי יותר של שבוע של חיפושים, הפקחים איבדו תקווה, הם פשוט ישבו להם ליד הנהר, כשלפתע הם שמעו צרחות, וממי הגיעו הצרחות? ממייקול בכבודו בעצמו, שפתאום משום מקום אשכרה מצא אותם. הם מהר מאוד עלו על הסירה ושטו לכיוון הצרחות, והם אשכרה מצאו אותו. לאחר 9 ימים המצב שלו לא היה טוב בכלל, כמובן הוא סבל מהתייבשות, האור שלו היה מלא בחתכים ונשיכות ועקיצות. כפות הרגליים והקרסוליים שלו היו במצב נוראי, כי הוא כנראה רץ בלי הפסקה במשך שבוע בג'ונגל. הוא לא היה אמור לשרוד, והשאלה האמיתית היא איך לעזאזל הוא שרד 9 ימים שלמים בג'ונגלים הקשוחים, בלי אוכל ובלי מים. איך הוא עשה את זה? הוא סיפר כי הוא חטף התקף חרדה משום מה, והוא החליט שהוא חייב לצאת מהג'ונגל. ומה הדרך הכי טובה לצאת מהג'ונגל, אתם בטח שואלים? לרוץ לכיוון הג'ונגל. לא יודע מה עבר לו בראש, אבל משום מה משהו קרה שם בזמן שהוא היה בבקתה, הוא נלחץ והתחיל פשוט לרוץ לעבר הג'ונגל במטרה לצאת ממנו. כמובן שאם הוא היה חושב טיפה, הוא היה מבין שזה הרעיון הכי מטומטם בעולם,
אבל הוא לא חשב, הוא נכנס ללחץ והוא פשוט התחיל לרוץ. אבל איך הוא שרד? ככל שעבר הזמן הוא הפך להיות יותר ויותר רעב, והוא כבר איבד תקווה בעצמו. כשהתושים מוקצים כבר כל חלק בגוף שלו, שהוא נהיה תשוש ורעב וצמא, פשוט התחיל לרוץ באטרף, הוא התחיל להיכנס לבלגן, כבר לא מצא את ימין, את שמאל, את צפון, דרום, והתחיל פשוט לרוץ לעבר הג'ונגל. בסופו של דבר, שהוא הבין מה הוא עשה, והוא הבין שהוא חייב לחזור למחנה, זה כבר היה מאוחר מדי, הוא היה באמצע שום מקום ולא ידע איך לחזור לנער. עד שהגיעו קופים! שמעתם אותי נכון? הוא מצא חבורה של קופים והוא עקב אחריהם, ותקשיבו טוב למה שאני הולך להגיד לכם. הקופים ליוו אותו וסוג של אימצו אותו כחלק מהחבורה שלהם, ואשכרה הביאו לו אוכל. הם דאגו לו והביאו לו מהפירות שהם כותבים מהעצים, זרקו לו למטה ונתנו לו לאכול, הם ליוו אותו למקומות שמהם הם שותים, וככה היה לו אוכל ושתייה. אשכרה הקופים הצילו לו את החיים. אז לא רק שהם נתנו לו אוכל ומים, הם גם הובילו אותו לנהר, הם הובילו אותו בעצם לכיוון השומרים. הוא עקב אחריהם, הם הלכו לנהר, הקופים הלכו לנהר, והוא עקב אחרי הקופים, ככה הוא הגיע לנהר, מצא את השומרים, וככה הקופים הצילו לו את החיים. אשכרה הצילו לו את החיים. סיפור מטורף לגמרי. בלי הקופים הוא היה ממשיך, בלי אוכל, בלי מים, הוא היה מאבד את עצמו לגמרי, וכנראה מת. אי שם בג'ונגלים הרחוקים. זה רק מראה כמה קופים הם האחים האמיתיים, ואם אתם אי פעם הולכים לאיבוד בג'ונגלים, אל תשכחו להסתכל למעלה, אולי יהיה איזה קוף אחד שיעזור לכם. חברים וחברות, זה הסרטון, אלה היו הסיפורים שלנו להיום, תרשמו לי מה אהבתם, תנו לייק אם אהבתם, סיפורים מטורפים, שני סיפורים על קופים שאשכרה הצילו חיים אנושיים. ועכשיו הגיע הזמן לשאלה היומית, בואו נראה איזה שאלות שאלתם בסרטון הקודם. מהו היצור המסתורי ביותר לדעתך חוץ מהבלופ? המגלודון. אתה יכול לתת רמז על הפרויקט שאתה מתכנן, אתם לא מבינים איזה פרויקט אני מתכנן, אני מת כבר להראות לכם אותו, כמו תמיד, זה מה שאני אומר כבר כל סרטון, אבל הוא הולך להיות מטורף. הוא הולך לשנות לכם, אני מקווה, את כל שנה הבאה. תהיו מעודכנים. תרצה לעשות פודקאסטים שתגדל, האמת שכבר עכשיו בא לי לעשות פודקאסטים, אבל אני לא יודע אם אנשים בכלל ירצו לשמוע פודקאסטים שאני חופר לכם במשך שעה. לא נראה לי. מה הדבר הראשון שהיית עושה באפוקליפסת זומבים? שאלה טובה. וואו, האמת שאני לא יודע. אני נראה לי הייתי מאנשים שמתים ראשונים באפוקליפסת זומבים. זה הסרטון של היום, מוזמנים לשאול שאלה בתגובות עם השטג השאלה היומית. אינסטגרם נועם נקודה אמיר. אוהב אתכם מאוד, מקווה שאהבתם. אנחנו נתראה בסרטונים הבאים, וביי ביי. When I die there, me inside a Gucci cuff and make kiss all day in the rain, no stopping. Jay kill Josh, I make tracks too often. I don't need a gold chain cause we're too damn awesome. When I die there, me inside a Gucci cuff and make kiss all day in the rain, no stopping. Jay kill Josh, I make tracks too often. I don't need a gold chain cause we're too damn awesome.